מצד ימין. תמה, בוא שמאלה, בוא שמאלה. קצת אליי לאט לאט. לא לשכוח בירידה גב אחורה, להישען אחורה קצת, לא למשוך, תפסיקי למשוך, לא תורידי את היד למטה.
קדימה מייל, לדרבן אותם. שער בצד מול, שער בצד מול, פשוט יוצא לצדם את כולם. של מי המצלמה? שלכם? לכוון אותם אליי. בואו נעשה קצת רוט. יאללה, תמשוך, שוך, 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 יופי. זהו, יפה. יפה עשית. מעניין אם תפסנו את זה. מה קרה, לא? מה? מה קרה? נשתהר קדימה. גן לאומי השרון, העקבות מוליכות אל שוכני החוף החדשים. נלך לחפש אותם.
מצפה לפגוש צורים מפותחים וחיים על שפת הים.